אז הנה הגיע הרגע, אנחנו משיקים את הפודקאסט בריאותי, מדברים בריאות, חושבים טכנולוגיה, אחלה סלוגן. זה אחלה סלוגן, כן. אחלה סלוגן, כי זה גם טכנולוגיה, שזה חשוב לנו. ברור. ובריאות. בריאות זה הכי חשוב. בריאות. רק בריאות. רק בריאות. אז מה יש בחיבור הזה? בין בריאות, טכנולוגיה, ישראל, כאילו איך זה, למה? קודם כל אני אגיד שאנחנו בתור ישראלים מאוד אוהבים ככה להיכנס לפינות ולרדת על מערכת הבריאות שלנו, אבל אולי אנשים לא יודעים, אבל במשך הרבה מאוד שנים בלומברג מדרג את מערכות הבריאות בעולם, וישראל באופן עקבי בטופ 10. מדהים. מדהים. בדרך כלל אנחנו באזור המקום השישי. תחשבו על זה, מתוך כל המערכת וכמה שאנחנו יורדים על מערכת הבריאות, ואנשים עכשיו יסמסו לי שהם לא מצליחים לקבוע תור, אנחנו מדורגים מקום שישי בעולם. אז אנחנו עושים משהו טוב. כן, אז כנראה שיש לא רק את חצי הכוס הריקה, גם יש חצי כוס מלאה, ואנחנו נדבר על הכל. בפודקאסט הזה נדבר גם על החלק הריק וגם על החלק המלא, ואולי נצליח גם למלא עוד קצת. כן. ובאמת אחד הנתונים המעניינים זה שאני נחשפתי אליו לפני כמה שנים והייתי די מופתע. שהסתכלתי, הייתי צריך להעביר איזה הרצאה באיזה כנס וראיתי שחברות הבריאות, הסטארט-אפים בסטארט-אפ ניישן סנטרל, יש להם בעצם נתונים על כמות החברות לפי כל תחום. יש בערך 1,600 חברות. וואו. עכשיו זה מטורף, כי בסייבר בתור השוואה יש בערך 500-600 באזורים האלה, שזה הזיה. שכולנו יודעים שסייבר וישראל זה מעצמה, ואתה אומר יש כמעט פי 3, זה מדהים. זה באמת אחד הדברים שאותי הפתיעו, ומה שעוד יותר מפתיע, ואנחנו אולי ננסה לגעת בזה בפודקאסט הזה, זה אז למה לא שומעים עליהם? כאילו סייבר אתה שומע אקזיטים והשקעות והמון רעש וכזה, ובתחום שיש בו פי 3 חברות, שקט. כי אנחנו לא מצליחים שם. כמה אקזיטים כמו וויז שמעת בעולם ההלפקר? נכון. איתמר מדיגל, זה הכי גדול, זה 500 ומשהו מיליון. נכון, אנחנו רחוקים מאוד, מאוד רחוקים מהפוטנציאל של סייבר או של מה שאפשר לעשות. לגמרי, אז אולי באמת ננסה להבין למה זה. כאילו, למה זה כל כך קשה להגיע למקומות האלה. ובסוף אני חושב שעוד אחת מהסיבות שהיה חשוב לנו לדבר ולעשות את הפודקאסט הזה, זה אולי שמהשיחות שלנו מישהו ישמע איזשהו רעיון, יכיר איזושהי טכנולוגיה שהוא לא יכיר, כאילו, אתה יודע, בסוף אין אצלנו את כל הידע, והמחשבה להביא אנשים שיש להם ניסיון ומומחים וכאלה, לפתוח את הראש, גם לנו, גם אנחנו נלמד מזה, וגם בטוח המאזינים שלנו. כן, אז אנחנו נשמח להזמין לפה אורחים, ואנחנו נביא לפה את כל ה-who and who מתחום הבריאות הטכנולוגית, כמובן שאנחנו נשב ונדבר על הנושאים. ברור, כי אנחנו who and who. אנחנו who and who. אז לפני שנתחיל ככה ונשמע קצת עליך ואולי קצת עליי, אז ניתן את הפתיח ונתחיל באופן רשמי. Go for it. זהו, אז בוא נתחיל אולי קצת בהיכרות רשמית. יאללה, בוא נלך אז את זה. מי אתה אוריאל? מי אני? אז אוריאל נויברגר, למי שמתקשה נשאיר את אוריאל. זה מצחיק, רוב האנשים מזהים אותי בטלפון, דיברנו על זה לפני זה, בתור אוריאל IBM, כי הרבה מאוד שנים הייתי ה-Healthcare Leader ב-IBM. אז אני נמצא בתפר בין, אני מאוד אוהב את עולם הבריאות, הייתי חובש במד"א, ומצאנו שאנחנו שנינו התנדבנו במד"א במשך שנים, חובש בצבא, לבין העולם הטכנולוגי, גם הייתי יזם בכמה סדרות בעולם של ההלפקר, בשוק האמריקאי, המסובך והמורכב מאוד, ובשוק הישראלי, עם IBM ועם אלעד עכשיו בריאות, אז מאוד אוהב את השילוב שבין טכנולוגיה לעולם הבריאות. ומי אתה? מעולה. אז אני אמיר גלבוע,
פעם ראשונה. שם יותר קל. כן. קצר. ובאמת אני גם מגיע מעולם הטכנולוגיה, הייתי גם התנדבתי במד"א, וזה עוד אחד מהדברים שותפים שיש לנו. ובעשור האחרון אני מתמקד בעולם טכנולוגיות הבריאות, עבדתי אחד עם משרד הבריאות, עבדתי עם משרד הבריאות בעולם, עם ארגוני בריאות. שם הכרנו במשרד הבריאות, נכון. זה היה המקום שניצת נזרע, הזרעים לפודקאסט הזה. הזרעים לפודקאסט הזה, לגמרי. תודה למשרד הבריאות על החיבור. אז כן, לגמרי, חשוב קרדיט. וזהו, היום אני יועץ לחברות, גם בעיקר בתחום הבריאות, כל מיני פרויקטים, מתעסק הרבה בעולם הגריאטריה, בעולם אשפוז הבית, יש תיק רפואי שפיתחתי, ואנחנו נדבר על זה עוד המון, אבל אנחנו בעולם הזה שנינו, ואני חושב שהיופי הזה ששנינו מביאים כל מיני כיוונים של עולם הבריאות והטכנולוגיה, גם ממפגש עם ארגוני הבריאות, גם ממפגש עם משרד הבריאות, הרגולטור, וגם בישראל וגם בחול, גם עם סטארט-אפים וכל מיני כאלה. אני חושב שנתקלנו בהרבה מאוד אתגרים והרבה מאוד דברים שאולי אפשר לשפר, וגם טעויות שאנחנו עשינו ואולי נשמח לשתף, כן? זהו, אז אני חושב שזה באמת אחד הסיבות שדחפו אותנו ככה להתחיל את הפודקאסט הזה. כן, זה כיף לשוחח על זה, אתה מרגיש שאתה עשית פחות טעויות ממה שעוד היה אפשר לעשות, כשאתה שומע מכל הסטארט-אפים האחרים מה עוד היה אפשר לעשות. כן, לגמרי. אז באמת, התחלנו לדבר על מה מייחד את מדינת ישראל ואת החיבור בין בריאות, טכנולוגיה. אז באמת, הזכרת את זה קודם בשיחה המקדימה שלנו, זה על היזמים שאנחנו. כן, על החוסר פורמליות. שדיברנו על זה שבישראל, במרחק טלפון אחד או שתיים, אתה יכול לחבר בין יזם או יזמת לאיש או אשת הצוות הרפואית, ולשבת ביחד ולדון ולהקים משהו, שזה מהמם בעיניי, כי כשאתה עובד עם השוק האמריקאי, אתה מבין כמה קשה המרחק להרים טלפון לאיזה מנהל מחשוב או לאיזשהו רופאה ראשית, זה מאוד קשה ומסובך. פה בישראל זה יחסית מאוד קל. אבל זה נכון אבל לכל תחום, לא רק לעולמות הבריאות. כאילו, אז למה זה חשוב בבריאות? זה נכון. אנחנו ישראלים לא פורמליים בשום מקום, לא בסייבר ולא בעולם הבריאות. אבל עולם הבריאות הוא מאוד קשה. הרגולציה והמחשבה המקובעת שהיא במקומה, כי אתה לא רוצה לקפוץ בשינויים בבריאות שלך בצורה כל כך מהירה, הם מקשים יותר מתעשיות אחרות. ולכן בישראל, כשהמקום הוא פחות פורמלי ויותר מוכנים לנסות, ויותר פתוחים לשמוע ממך, ויותר יכולים לזרום איתך, זה לאין שיעור הרבה יותר מאשר בתעשיית הגיימינג, שהם גם ככה כולם פתוחים ונגישים לך. כן, זה באמת תחום מאוד קשה, והזכרת את ארצות הברית, ששם זה עוד יותר קשה, ובאמת נתקלנו בכל מיני מקומות בעולם, לא רק ארצות הברית, ואני חושב שאם דיברנו קצת בהתחלה על חצי הכוס המלאה, אז אפשר לראות שאחד הדברים, אחד היתרונות שיש לנו במדינת ישראל, זה בעצם ההכנסה של הטכנולוגיה לעולם הזה יחסית מוקדם. זאת אומרת, יש לנו תיקים רפואיים, מה שאנחנו קוראים EMR או EHR, נכון. ששם כל אחד שמגיע לקופת חולים. שזה יהיה לנו פרק בנפרד, לפחות אחד, אם לא... כן, כן, תיקים רפואיים זה נושא ארוך ומורכב ומעניין. כן. כמות הנעצות שנקבל בקהל אינסופית. נכון, אז בעצם אנחנו התחלנו יחסית מוקדם לתעד את הנתונים של המטופלים. זה קשור גם למבנה מערכת הבריאות שלנו. נכון, בצורה הוליסטית, נכון, היינו הרבה יותר שמה, תחשוב שהאמריקאים עד אובמה-קר לא באמת נכנסו לזה, וגם אתה דיברת על הגרמנים בתחום הזה. נכון, זה נורא מעניין לראות שאפילו מדינות מערביות מתקדמות, אירופאיות, הרבה פחות מתקדמות בתחום הזה. הייתה לי שיחה בתקופת הקורונה, על מי שאחראי על כל הבריאות הדיגיטלית בממשל הפדרלי הגרמני, והוא אמר לי, רק עכשיו אנחנו מתחילים להכניס תיקים רפואיים ממוחשבים. עכשיו אני הייתי בשוק, מדהים. כאילו גרמניה הגדולה והנאורה, וכאילו, ואתה מבין, וואלה, כנראה שאנחנו באיזשהו מקום סבבה.
יש עוד הרבה עבודה, אבל אנחנו במקום לא רע בשביל... וזה בזכות אנשים, כי אם אנחנו באמת נסתכל על אנשי הצוות הרפואי, אתה רואה שבנשמה שלהם הם כולם יזמים או יזמיות, הם כולם באמת רוצים לעשות משהו, בין אם זה ליזום בעצמם, או בין זה הרצון להיות חדשני. ואתה יכול לראות גם את כמות האקוסיסטם שיש לנו פה בארץ, שאני חושב שזה לאין שיעור, תחת הדוגמה שדיברנו עליה מקודם, החממות. אז זה דבר ייחודי שהוקם בישראל, מדינות בעולם מנסות לחכות את זה בהצלחה יותר או פחות, אבל אתה רואה בעולם הבריאות משהו מאוד מעניין. יש לך את החממות של המדען, שזה רשות החדשנות היום. רשות החדשנות, תודה. נכון. יש לך את החממות של הקרנות, שזה גם לכולם. יש לך גם שילוב מעניין של החממות, של שילוב של בית החולים עם הגורם הטכנולוגי. אז לדוגמה, אני הייתי מעורב בהקמה של הדסה, שהקימו שם את החממה, אז זה היה הדסה בתור הבית חולים, הגורם המקצועי, הגורם הרפואי, הדסית, שזה הגורם העסקי לעולם הבריאות, כי צריך להבין, עסקים בעולם הבריאות זה לא דומה לאף אחד אחר, והגורם השלישי, הטכנולוגי, IBM, שמביאים את הטכנולוגיה על המשולש הזה. ואז אם יש לך יזמת באמצע, שאומרת אני רוצה חדשנות, אז היא יכולה לקבל את כל שלושת ההצלעות שהיא צריכה בחממה אחת, וזה מדהים, וזה קורה בהלפקר. וזה בעצם יכולה להיות כל רופאה, או כל אחות, או כל פיזיותרפיסט, לצורך העניין, שעובד בבית החולים, ויש לו איזשהו רעיון כתוצאה מהעבודה שלו, או מטופלת. שוכבת שם ואומרת, רגע, הם לא עושים את זה כמו שצריך. אנחנו בתור ישראל אומרים, רגע, הוא לא עשה את זה כמו שצריך, בוא נתקן את זה. נכון, אחד הדברים זה מעניין מאוד לראות, אנחנו אולי נדבר על זה ואולי נפגוש כמה אנשים כאלה, שהרבה מאוד יוזמות באו מתוך איזשהו צורך אישי. מתוך איזושהי חוויה רפואית טובה יותר או טובה פחות, אבל הרבה פעמים אנשים מתוך החוויה האישית שלהם, זה בכלל כל מיני דברים, אבל פה בגלל שזה בריאות, וזה משהו שנורא נוגע אלינו, ואנחנו ממש חווים אותו על בשרנו, מה שנקרא, או על בשר ההורים או הילדים שלנו, ואנחנו אומרים, רגע, זה לא יכול להמשיך להיות ככה, זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו שינוי. כן. והרבה פעמים יזמים מגיעים מהעולם הזה, וכמובן שיש גם, כמו שאמרנו מקודם, את האקוסיסטם של היזמים הטכנולוגיים, שזה מעניין אותם, וגם ראינו איזה שהם שילובים של אנשי רפואה ואנשי טכנולוגיה ביחד, ובסוף יוצא משהו מאוד מעניין. שמה שמאוד יפה בעולם הזה, שבגלל זה אני נכנסתי אליו, וזה אני אפתח את זה. כי לעשות פרויקטים יותר קל בסייבר, ויותר קל בגיימינג, ויש הרבה מאוד תעשיות שהרבה יותר קל לעשות שם יזמות. אבל כשאתה עושה משהו בעולם של ההלפקר, האימפקט שלך הוא מטורף. נכון. כי אתה אומר, תשמע, מה בסוף אנחנו רוצים? מה אתה מברך בן אדם? רק בריאות. אז תחשוב שאתה עושה משהו, גם אתה מצליח, וגם אתה משפר את איכות החיים. מציל חיים, זה בכלל. נכון, לי, האמת שאני באתי, אתה יודע, מהשוק הפרטי, מהעולם העסקי, שלא קשור לבריאות, שהציעו לי לעבוד יחד עם משרד הבריאות, ולעשות שם פרויקטים, אמרתי בהתחלה, מה אני קשור לדבר הזה? זה משרד אפרורים, משעמם, כאילו, מה לי ולכל הדבר הזה? ואחרי שקצת נכנסתי לתוך האירוע הזה, אמרתי, טוב, אני אלך לפגישה אחת ונראה מה עושים, ובאמת זאת הייתה תקופה מדהימה, שעשינו המון דברים יפים וטובים, ובסוף... בתקופה ששירה לבמי הייתה מנמ"רית. נכון, בתקופה ששירה לבמי עשתה המון שינויים, ובאמת אני חושב שהרבה מאוד אנשים חייבים לה עד היום. עשתה מהפכה מאוד מאוד משמעותית, היום מנהלת את הדיגיטל הלאומי, שגם שם עושה עבודה מאוד יפה. אז באמת, זאת הייתה הזדמנות גם לעבוד עם טכנולוגיה מתקדמת, וגם באמת לעשות שינוי ליטרלי בחיים של אנשים. ממש. כאילו ממש, וזה מה שנורא משך אותי ועד היום אני שם, וזה ככה מלהיב אותי כל פעם מחדש, וכל פעם שאתה יודע, אנשים שואלים, רגע, אז למה לא לעשות סטארט-אפ בסייבר, או ללכת לתחומים אחרים, יותר קל, יותר מגניב, אז באמת יש פה איזשהו ערך שבסוף הוא אחר. נכון. מעולה, אז מה אתם יכולים לצפות מהפודקאסט שלנו? בשביל מה בכלל אנחנו עושים את כל הדבר הזה? חוץ שזה נחמד לנו לדבר. לדבר, באמת, מרגש.
אז באמת הרעיון שלנו זה קודם כל קצת להעלות את המודעות, לדבר על דברים שאולי לא כולם מכירים, ואולי את או אתה תקשיבו וזה יפתח לכם איזשהו משהו בראש. אולי אתם עובדים בארגון בריאות ופתאום תרצו לעשות איזושהי יזמות או משהו, או שתרצו להטמיע טכנולוגיה חדשה אצלכם, אולי תרצו בכלל לספר לנו מה נכון בשבילכם, איך זה נכון עבור יזמים, איך אפשר לשפר עוד את שירותי הבריאות שאנחנו מקבלים כאן בישראל, ובסוף זה ישפיע על כל אחד ואחד מאיתנו. כן, בוא נפתח את עולם הבריאות והטכנולוגיה. יש הרבה אנשים שרוצים להיכנס לעולם הזה, והם חוששים, ובצדק, אני מרשה לי לומר, זה תחום מסובך כמו שדיברנו, אבל תחום עם המון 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 פוטנציאל, גם בכסף וגם בתחושת התרומה האישית, הערך. לגמרי, אני מאוד מאוד מסכים, ואחד הדברים שאולי נצליח לעשות פה זה, נתקלתי בכל מיני אנשים שיזמים עם ניסיון וכאלה שבאים מתחומים אחרים, ונכנסים לעולם הבריאות ומתרסקים. כן. וזה לא סתם, כי עולם הבריאות, כמו שאמרנו קודם, הוא קשה. הוא עולם קשה וצריך להבין אותו, טוב. ואולי נצליח טיפה לגעת ולקדם עוד קצת אנשים ויזמים ורעיונות, ובסוף את שירותי הבריאות שנקבל כולנו כאן בישראל, ואולי גם בכלל בעולם. אז נשמע לי כמו רעיון טוב. כן. בוא נתחיל, לא? מעולה, אז מה אנחנו נעשה? אז אנחנו נדבר גם על מערכת הבריאות, וגם עם חבר'ה מארגוני בריאות, ועם יזמים, ואולי עם אנשים שבאים מכל מיני קרנות. כל ההוא והוא בתחום הבריאות והדיגיטל יהיו פה. נכון, אז אם אתם הוא והוא, אז קודם כל אתם מוזמנים, אנחנו נשמח לדבר איתכם. אם יש לכם רעיונות לנושאים, שאתם חושבים שחשוב לדבר עליהם, שחשוב שנציף אותם, שחשוב שנתעמק בהם, אז נשמח שתשלחו לנו ותיתנו לנו את הכיווני מחשבה האלה. אבל בעיקר יהיה כיף. כן. כן, אנחנו נדבר וזה כבר כיף לנו. אז התחלנו טוב, ומפה רק נמשיך. מגבירים את הקצב. יאללה, מעולה. אמיר, היה כיף. גם לי.